בוקר טוב. איך ישנת? נראה לך שישנתי? איך אפשר לשאול שאנחנו לא יודעים איפה הוא ומה קרה לו? בכית? ברור, מה לא בכית? אני לא מבינה איך אתם חיים בלי לבכות, אני כל הלילה בכיתי. טוב, בואי שבי שנייה. אוי, מסכנים ההורים שלו. בטח דואגים לו בטירוף. אתה חושב שחטפו אותו? לא, אני חושב שהוא יהיה בסדר. לא, הוא לא יהיה בסדר, דורי. לא הכל נגמר בסדר. אני לא מזמן שמעתי סיפור בחדשות על איזה ילד אמריקאי שחטפו אותו ועד היום לא יודעים איפה הוא. טוב, את מוכנה לבוא לשבת רגע? אני מספר לך משהו, אבל את מבטיחה לא לצעוק ולא לספר לאף אחד. נו. תבטיחי. מבטיחה, נו. הוא פה אצלנו במחסן בחצר. מי? הילד האמריקאי. סיוון, מי? סיוון פה? ההורים שלו יודעים? אתה יודעת על המשטרה? נו, את הרגע הבטחת לסתום. אסור לספר את זה לאף אחד, הוא סיפר רק לי. אבל כולם דואגים לו, כולם מחפשים אותו. זה גם בטח עבירה לא לדווח למשטרה. מה את עושה? אני בודקת בגוגל אם זה עבירה לא לדווח. עכשיו אני מצטער שסיפרתי לך. לא, נו, סליחה. עכשיו רק תסביר לי למה הוא מתחבא פה. דורי, קמת? אני אספר לך אחר כך. כן, אמא. בוא לאכול ארוחת בוקר לפני שנלך כולנו לחפש את סיוון, טוב? טוב. בואי, ואף מילה להורים שלי. לא נורמלי החבר הזה שלך. זה בטח יכול למלא כסף כל החיפושים האלה. שיט, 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 שיט. מבנה גוף בינוני, גובה 1.70 מטר. נראה לאחרונה במכנסי אדידס כחולים, חשד כבד לחייו. אני מגלה להם. מה? את לא יכולה לגלות להם משהו שאת לא יודעת, נכון? אנחנו ממשיכים לחפש לפני שיעלו עלינו. סיוון! סיוון! תשניה בשקט. מה? רגע אמרת לי לעשות כאילו אני מחפשת, לא? את לא שומעת את זה? מה? זה מצליח, זה מצליח. אתה קולט, אתה כוכב. ששש, את לא נורמלי, טוב, אנחנו מודאגים ומחפשים, נכון? אתה כוכב. סיוון!